שבוע עברתי ליפו, לסמטה קטנה שב-55 השנים של מדינת ישראל עדיין לא הספיקו למצוא לשם. קצת מוזר לי לגור כאן. למרות שטוענים שיפו היא חלק מתל אביב, העיר שגרתי בה קודם, יש לי הרגשה קלה שאני לא שייך, לא רצוי. אולי אני סוג של מתנחל. אני גר בדירה קטנה ויפית שבתל אביב הייתי משלם עליה כפול ויותר. בלילה אני נועל את הדלת טוב טוב וסוגר את כל החלונות. כשאני יוצא מהבית אני מפעיל את האזעקה. האמת היא שאני לא יודע מה יש לי. כשהיינו קטנים הסביבה לימדה אותנו לפחד מערבים. אבל תמיד הייתי בטוח שאצלי זה לא נקלט. אני יודע שזה מאוד קלישאי להגיד, אבל אפילו יש לי חברים ערבים. זה סמיר. סמיר ואני חברים טובים כבר 3 שנים. לפני 4 חודשים גם התחלתי לעבוד אצלו. יש לי בוס ערבי. פעם הייתה פה מסעדת דגים של אבא של סמיר, מאדי. כשפגשתי אותו הוא סיפר לי על הימים שצילמו כאן את קזבלן ושהוא עבד כשומר על הסט. היום יום שישי, הערב יורד והמואזין מתחיל עם העל הוואקבר. אני כל כך אוהב לשמוע את המואזין. אני מרגיש שכל היפואים מקשיבים יחד איתי לאותה מנגינה. אני לא כל כך בטוח שאם בתל אביב הייתי שומע בכל יום את שמה ישראל, זה היה עושה אותי כל כך מאושר. שמה ישראל. פתאום אני מתחיל להבין מה מושך אותי לכאן. החלום שלי מתחיל להתבהר. אני רוצה להאיר את העיר, לקרב בין כל התושבים. אני רוצה לצלם כאן סרט. אקשן! להחזיר לכאן את האווירה שהייתה כשצילמו את קזבלן. אולי אפילו סרט אקשן. סרט אקשן תקופתי. קוונטין טרנטינו ימות על זה. בסרט נחזיר את הגלגל 30 שנה לאחור, משהו בשנות ה-70. גנגסטרים יהודים, גנגסטרים ערבים והרבה נשק וסמים. בסרט הזה יביא לקולנוע גם ערבים וגם יהודים. ואחרי שהוא יהיה הצלחה היסטרית בישראל, אנחנו נשלח אותו לכל העולם. או אפילו יוקרן בסוריה ולבנון. ברשות הפלסטינית הוא יהיה שלגר. לסרט יהיה סוף טוב. הגנגסטרים הערבים והגנגסטרים היהודים יחליטו שאין טעם להילחם. שכדאי לעשות שלום. למרות שהמתח בין הערבים ליהודים נמשך כבר הרבה שנים, הם יבינו ששיתוף פעולה הוא הפתרון לסכסוך. אחרי שהגיימסטרים יעשו שלום, תהיה להם יותר שליטה, יותר כסף ויותר סמים. זה החלום שלי.